נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. תגידו לי, מה אתם חושבים על התסרוקת הזאת? זה מתאים לי, זה לא מתאים לי. פשוט היה לי bad hair day, אתם יודעים, יום שיער רע. ואמרתי, אוקיי, אני חייבת לאסוף את השיער. זה הלוק שלי להיום, וואו, כמה אופייני לי. אז היום אני סופר מתרגשת, כי אחותי יעל מגיעה אליי, ולא נפגשנו מלא זמן, אני מחכה כבר... לראות דם מדמי, מה שנקרא. או, מי מתקשר? הלו. כן? יעל אומרת לי שהיא כאן. את מצולמת לבלוג. יש לי חוב שאופי. תראו את הסיסטר שלי, שלא ראיתי אותה כמה זמן. לא חיפקת אותי. יואו, כמה זמן לא נפגשנו. מאז שהייתי בבית נראה לי, בדצמבר. וואי, ערך לך השיער. ערך לי, כן, ועוד עשיתי קצת קצוות. מאמן. רוצה לספר מה את עושה בחיים? לא. יעל כבר השתחררה מהצבא, אם אתם זוכרים. היא הייתה מקית. תסבל. ועכשיו היא משוחררת! ראיתי שזה עוד שנייה חצי שנה נראה לי. יואו, זה כלום זמן. זה מרגיש לך כאילו עבר מלא זמן מאז? לא. זה מרגיש לי ממש קצת, אבל כשאני מסתכלת על 5 חודשים, אני אומרת... הספקתי מלא. לא, גם איך עברו 5 חודשים? כן. גם התחלתי לעבוד ישר. קורונה. כאילו, עבדתי בקורונה. נכון, אני זוכרת. היא הייתה עובדת חיובית. עכשיו, אחרי שעברה 5 שנה, איך זה להיות משוחררת? וואי, זה היה מה זה מוזר. כאילו, אבל אני עדיין בקשר עם האנשים שאני אוהבת וגם עם החיילים שלי. נכון שחברים מהצבא זה חברים לכל החיים? כן, אבל יש כאלה שלצערי לא שומרים הקשר. לא, ברור. יש כאלה שגם שבצבא לא הייתי חברה הכי טובה שלהם, אני יודעת שבמציאות יש לנו יותר תחומי עניין כאילו משותפים, והיה הרבה יותר קל לשמור איתם על קשר. אני ממש עושה לרעיון עכשיו. אני גם לא נראה דומה למטה. נראית מעולה. זה רעיון עבודה, אז יעל, התקבלת לעבודה. אומייגד, מה אני מנקה? כן, יאללה, תנקי את כל הבית. נראה נקי. אימו שהביאה לי מתנוש. שבתות וח... כן, אנחנו צריכים את זה לחגים ולקידוש. סינר מסבתא, זיכרונה לברכה. זה היה הסינר של סבתא. אומייגד. הוא נראה חדש אבל. אולי יש איזה ריח של סבתא? יכול להיות שחיפשנו. אומייגאד. אז אני לא מריחה. מהמם. ניקיטה עכשיו יוכל להתחלק איתי. לשנינו יהיה סינרים. ושעון ירה. וואו. אומייגאד. מה רשום לי על החולצה? פריז. ופה רשום פריז. איזה קטע. תודה רבה אימוש. תודה רבה יעל. כן, יש עלי. הבאתי לך גם מתנות. זה גם מתנות לענבל וסיוון. תתחלקו. כל לבד. יעל אוכל. הבאתי לך מלא ממתקים וחטיפים! יעל אוכלת את כל הבא! כן, פוצצתי לה, כי כמו שאתם יודעים יש לנו יותר מדי ו... איזה מקליב! שסיוון תכין להם הולדת שלכם, עוגה. קיצר אז, אני וניקיטה לא צריכים יותר מדי. אמרתי בוא נרעיל אותה בממתקים. סיוון רוצה לעשות אתגר רמן החריף. יש גם סוכריות מגילות. וואי, זוכרת שעשינו איזה ממש במזמן בסלון? כן, אומייגאד. זה הסרטונים הישנים של יוטיוב. טוב, אז בעיקרון, אני קמתי באיזה 4:30 בבוקר. לא יודעת למה, פשוט הגוף שלי החליט להתעורר. את מכירה את זה? כן. שכאילו, פתאום הגוף שלך אומר, אתה קם, לא מעניין אותי, זהו, אתה לא חוזר לישון. מפה לשם אני עייפה פצצות, ואז נזכרתי שלא שתיתי קפה, ואני תמיד כל בוקר שותה קפה, זה נותן לי אנרגיות, ואומרים שברגע שאתה מתרגל לקפה בבוקר, אז כאילו הגוף שלך רגיל לשתות את זה, ואם פתאום אתה מפסיק, אז אתה נהיה עייף. אני חייבת לשתות עכשיו קפה. יס. ואני אספר לכם למה אני לחוצה. נכון, מקודם התקשרו אליי, אז זה היה מספר שלא הכרתי. אומייגאד, איזה עדים. אופסי בופסי. קיצור, מפה לשם התקשרו אליי מקשת 12, הם ביקשו ממני להתראי לטלוויזיה בלייב. מי שזוכר את הוולוג שסיפרתי לכם על הפדיחה שהייתה לי בלייב בכאן 11, אני אשים לכם קישור למי שלא ראה את הוולוג הזה, פיפי. הם רוצים שאני אתראיין לכבוד יום האישה,
כי אתמול היה יום האישה, וגם שאני אדבר על זה שהייתי לוחמת בצבא. באותה שנייה, אמא לבאבלה. אני ממש נלחצתי, אמרתי, טוב, גם יעל צריכה לבוא אליי, ואני לא הולכת לבטא לה, כי היא כבר בדרך, ובכללי חיכיתי מלא זמן שהיא תבוא, וגם אני לא מתראיינת הרבה לטלוויזיה, כי אני קצת פוחדת מזה, כאילו, אני פוחדת בעיקר מלייבים, כן יצא לי להתראיין לטלוויזיה איזה 3 פעמים, הציעו לי עוד כמה פעמים להתראיין, ואני בדרך כלל מסרבת, כי אני באמת, יש לי, לא פחד במה, אבל יש לי פחד מלייבים, גם אתם ראיתם, היה לי פעם אחת פדיחה בלייב, אני פוחדת שזה יקרה שוב, לא שכאילו מציעים לי הרבה, כן, אני לא איזה, אתם יודעים, אבל כשכן מציעים, אני ממש חושבת על זה, ומתייעצת עם אנשים לפני, וגם יש אנשים שאני לא מוכנה להתראיין אצלם, כי אני פוחדת שיוציאו אותי רע. כי התקשורת נוהגת להוציא דברים, כאילו, רע. בפרופורציה, לא, כן, נכון. אז הם אמרו לי, אל תדאגי, זה לא אמור להוציא אותך רע, זה אמור להעצים נשים וזה. בקיצור, אז הם אמרו לי שהם יביאו לכאן צלם. בסוף כן החלטתי לעשות את זה, כי באמת זה נושא מאוד חשוב, וגם כי יעל כאן, אז זה נותן לי ביטחון. בהתחלה בטלפון אמרתי לה, תשמעי, לא, אני לא יכולה. ואז אחרי זה שהתייעצתי עם המשפחה, אז כאילו אמרתי, טוב, יאללה, מיכל, את יכולה, תאמיני בעצמך. את כל הזמן אומרת, תאמינו בעצמכם, ואל תפחדו, ותנסו, ותעזו, אז תעזי, כפרה עלייך. כאילו, זה סופרמן, סופרמן. אז החלטתי להיות הסופרמן של עצמי. אני מתגברת על הפחד מלייבים שלי. וואי, אני פוחדת שאני לא יודע מה לומר, או שאני אפלוט מילים לא נכונות. אני אבל אחרי פסיר. פתאום אני אעשה, איש, הלך, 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 בום, שניצל. זה מצחיק, נכון? ככה תעשי. אני עכשיו אחשוב על תשובות בראש, כדי שאם הם ישאלו אותי, אני ישר כזה, אני יודעת מה לענות לכם, בום! אני יודעת שתשאל את זה. תראו מה שמנו בטלוויזיה, יעל! למי שלא יודע, יש לה ערוץ ביוטיוב. אני אשים לכם קישור, תרשמו. טוב, יעל תעזור לי עכשיו לבחור מה ללבוש לראיון, היא אמרה לי שהחולצה הזאת פחות מתאימה. תעזרי לי! טוב, אז זה הלוק שיעל בנתה לי. למרות שלא נראה לי שהולכים לראות את הלמטה, אבל לא משנה. טוב, אז הנה הצלם שהולך לצלם אותי עם המצלמה המטורפת שלו, ואני הולכת לשבת כאן. אני סופר לחוצה ומתרגשת, מקווה שאני לא אעשה פדיחות. עד 8:30. שלום גלית, מה קורה? אני זוכרת שהרגע הכי משמעותי היה בעצם שסיימתי את המסע כומתה. זה בעצם הרגע שהוכחתי לעצמי כמה שאני יכולה, כמה שאני חזקה, כמה שאני מאמינה שכל בת יכולה לעשות הכל. רגע. כן, אוקיי, נפלה אוזניה, מה אמרת? תודה לכם. טוב, אז אין טעם שאני אעשה לכם סטורי טיים של הפדיחה שקרתה לי בשידור חי פעם שנייה, אני אומרת פעם שלישית גלידה. העיקר יצאתי מזה, כמו שראיתם. מרגישה שלא דיברתי טוב, גם בסוף אני כזה אומרת כאילו. למה אני אומרת כאילו? באמת, הלב שלי עד עכשיו דופק. כל המילים, הלב פה. כן, לא הבנתי למה את עושה לפה. לא רוצה לעשות שידורים חיים יותר. עוד פדיחה שקרתה, זה לא פדיחה שלי, זה פדיחה שלהם. אם אתם רואים, הם כתבו בכותרת, לא רצו לתת לה תפקיד גברי רק כי היא אישה. זה לא נכון. בצבא דווקא כן נתנו לי תפקיד גברי, כי זה לא באמת גברי. לדעתי, לוחמה זה לא רק לגברים, זה מן הסתם גם לנשים. תמיד לפני ראי הרעיון, אז מתקשרים ומתחקרים אותך. אז התחקירנית לפני הרעיון בעצם שאלה אותי על הסרטון הראשון שהעליתי ליוטיוב, על למה לא קיבלתי תפקיד של דמות גברית של רפי גינת, כי אמרו לי בגלל שאני אישה. אז הכותרת שהיה רשום, זה לא קשור לצבא, זה דווקא קשור לבית ספר, והם לא ראינו אותי על הבית ספר בסוף. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה, לכו לתיבת מידע באותו סרטון, תפתחו, תקראו את זה. לפני שידור, אז הצלם אמר לנו, רק שתדעי שיש לנו מלא פדיחות בשידור חי, שאנשים נופל להם האוזנייה. אני כזה, יו, רק שזה לא יקרה לי. חוק מרפי, מזל נחס, זה קרה לי. קדימה, להתקדם. כולם יודעות לעשות מילל. אני לא יודעת. הלאה. נפלה עוד שנייה, את ממשיכה הלאה, את לוקחת ממשיכה, מה קרה? מה קרה?
אני לא יודעת איך את עושה את זה. טוב, יאללה. אתם רואים על מה יעל יושבת? אז האמת שהבאתי ליעל כמה מתנות משיעין. אז הם פנו אליי שוב והם שאלו אותי אם אני רוצה לעשות סקירה לעוד בגדים. אמרתי לה לבחור 20 פריטים. פעם קודמת עשיתי ולוג עם אחותי ענבל, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה למי שלא ראה. אם את לא אוהבת, אז תגידי. כאילו, ברור. סקירה כנה לגמרי. דרך אגב, הקוד קופון שלי מאתר שיעין הוא תמיד עובד. אם אתם רוצים להשתמש בו, הוא מקנה לכם מכל מחיר 15% הנחה. יש כל מיני קודי קופון, פשוט צריך לפשפש ולחפש באתר, אז שווה לכם לבדוק את זה. אני שונאת שההדפס ככה. גם אני, כי רואים שהדפיסו אותו, את מבינה? מבט סבבה, פשוט סתכלו. ההדפס נראה כמו מדבקה. זה מתכמת, כאילו אם היא עכשיו תקמת... אוי, סורי, אני מקמתת לך. זה ג'ינס. או! שהוא נראה איכותי והוא נראה כג'ינס. וואי, הבד טוב. יאללה, תמדדי. איזה לוק. הג'ינס סטרצ'י, ככה שאני מרגישה שאם אני אוכל זה לא יפצץ אותי. כן, היה קשה קצת להיכנס אליו. הוא נמתח, פה בעיקר. החולצה נוחה. אני אשים לכם בתיבת מידע את כל הכישורים לכל הפריטים שיעל תבחר. בואו נעשה משחק קטן. כל פעם שיעל מודלת משהו, אז תדרגו את זה מ-1 עד 10. אז איך הייתם מדרגים את הלוק הזה? אני הייתי מדרגת אותו 7. אני לא אוהבת לדרג לוקים. אז תני לזה שם. הלכתי ברחוב לקנות גלידה. נעליים. האיכות של הלמטה של שיעין לא טובה, אבל מאוד רציתי לנסות את אלה, כי הן היו נראות לי מגניבות אג'יות. האמת שזה ממש מזכיר את פילה, אבל האיכות עצמה ממש לא פילה. פילה זה הרבה יותר איכותי. כאילו זה מרגיש זול. אני מידה 37. זה גדול עליה, זה אמור להיות במידה שלה. אז נעליים מידה אחת פחות. מה זה? או ג'ינס. יש לך קטע עם ג'ינסים שחורים. גם זה מדבקה. יואו. זה אותו דבר כמו החולצה הקודמת. אותו גבד, פשוט שחור. זאת בהחלט חולצת אוברסייז. זה מתקבט לגמרי. הג'ינס קצת לוחץ פה, אבל זה מה שאני אוהבת. אני אומרת לוק של הופעת רוק בשעה מאוחרת, אבל לא יותר מדי, ככה שאת לא מגזימה, חוזרת בזמן. יאללה, חבילה הבאה! אוקיי, יש את זה. הג'יי רולר קוראים לזה? כן. יש לי בדיוק כזה בוורוד, לא ידעתי שיש כזה באתר שיעין. רינגלייט. רינגלייט. אמרתי לכולם, יש פה משפחה חוץ ממני. לא ידעתי שיש להם רינגלייט. אני חייבת להגיד שיותר אהבתי את הכובע הזה, הוא גם מבד אחר שאני הרבה יותר מעדיפה. באלה? אוקיי. אוקיי, אני כל הזמן הסתובבתי בחוגר, ואמרתי, השתחררתי, והחוגר שלי הרוס. אפילו אני לא החלפתי את החוגר שלי עדיין. תראי. יפה. אמרתי, אני אלך, אז וואי, גם אני הייתי בוחרת את זה. מקום לכרטיסים וכזה. רגע, תראי להם. אומייגאד, איזה ענק יופה. במקום, וגם פה מאחורה, תראי, לכסף הקטן, בברנק שלי הגדול, זה נופל לכסף הקטן. איך פותחים? בום. זה ממש יפה גם העלה הקטן הזה. אני יכולה לבחור לך לוק. ג'ינס הזה, חולצה הזאת. ככה החולצה נראית, את אוהבת אותה? אני אוהבת אותה, לא בטוח הייתי paired up with the pants, כאילו. הבד בסדר. נורמלי. חייבת לומר שלא אהבתי את הלוק שעשיתי לך, אבל אני כן אוהבת את הג'ינס ברמות. הג'ינס מהמם, ואני רוצה להזמין בול כזה לעצמי. הוא יושב עליי טוב, מצוין כזה, והספורט פלואי קצת. זה דווקא כאילו וייב נחמד, כזה של יש לך נשמה שחורה ולא יותר מדי, so pair it up. כאילו כזה, את מבינה? אוקיי. יש פה חליפה, ועם נעלי בית, כי ראיתי שהם הגיעו. טוב, זה קצת כזה סינתטי, שמכירים את זה, שזה עבד כזה מוזר. כאילו עבד מרגיש זול. כזה נתקע בך ביד, משהו. כן, בדיוק. אבל אני חייבת להגיד שזה מהמם. מה שכן, יש לי משהו משיעין כבר שהיה ככה סינתטי, וברגע שחיפשתי את זה, זה כבר לא חזר על עצמו. הנעליים גדולות עלייך? כן. אם אתם רוצים נעלי בית כאלה, תיקחו מידה אחת פחות. אומייגאד, זה נעים ברמות. זה לוק שלי, יצאתי מבידוד ורציתי קצת כאילו לחיות ולנשום. התיק הזה, שהוא היה נראה הרבה יותר גדול בתמונות, הוא יותר קטן. מה זה, הוא נראה פיצי. מה יש לך? זה פאוץ'. אני בדוק כאילו הלך עם זה. הדבר הבא שהיא הולכת למדוד, יש לי איזה בד נשפח כזה. וואי, החולצה מהממת. זה בול הסטייל שאני עכשיו מחפשת. היה לי בעיל אור והוא נהרס, ואמרתי לשיעין יש. אבל זה לא אור אמיתי. לא, נראה לך. גם האור שהיה לי לא אמיתי. כן, לא, ברור. אני אראה כאילו אני איזה בחור בהוואי שרוצה להתחיל איתך. יש לו סקירה כפולה. זאת אומרת שאם את רוצה שזה יהיה יותר צמוד, יש לך פה עוד סקירה.
זה לוק של גנגסטר בעבודה משרדית. זאת חולצה מגניבה. פיג'אמה אוברסייז, למה? כי לקחתי של בנים. זה יפה עלייך. גם בתכלס, אם את מכניסה את זה ככה, כל דבר ייראה קצת יותר במידה שלך. לוק של מה זה? התעוררתי עכשיו משנה עמוקה, אבל חשבתי שעדיין כדאי לצאת מהבית, אז הנה אני. אוקיי. לי מה להגיד. רוצה להראות את הבגד ים? אבל היא לא תמדוד את הבגד ים. וואי, זה נראה קטן, אוי גאד. זה מדיום? בגלל החזה, ותראי איזה קטן זה. וואי, מה זה? זה ממש לא מדיום. הבעיה שהמכנסיים כן מדיום. כאילו, התחתונים. אני בדרך כלל שמאל, פשוט בגלל החזה צריך להתאים משהו אחר. החולצה הזאת. היא תמיד הופיעה לי בפרסומות של שין, ואמרתי, נו, יאללה, אני אנסה אותה. וואי, זה בד של מפה. כן. זה מרגיש כמו מפית שהולכת להיקרה לה. נכון. יעל לא רצתה שזה יהיה קרופ, יעל כמוני לא אוהבת קרופ, וזה ממש כאילו מראה את כל הבטן. על הלוק הזה אני קוראת, קניתי סוכריה, ולא בטעם שבאמת רציתי. יאללה, חולצה האחרונה! לי יש כתם דרקוני כבר, אמרתי! כן, שמנו לב. לוק של מה זה? קונה אותה בנה בכל מסעדה. אוקיי. אז לפני שיעל הולכת, בדיוק ניקיטה חזר מהעבודה, חשבתי שיעל תחנוך איתנו, וגם אתה ניקיטה, את הפינה החדשה בערוץ, פינת הדבר הטוב. הדבר הטוב הפעם הוא של... תואר פולטוב. הדבר הטוב שקרה לה זה שהמשפחה שלה סוף סוף הבריאה מהקורונה. מזל טוב. איזה כיף לשמוע. אני מאחלת באמת לכולכם רק בריאות. רוצה להגיד, תרשמו לערוץ וזה עניינים? תרשמו לערוץ, תביאו לייק את הסרטון, פעמון, תפעילו אותו גם. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. חביתה עם פרצוף. מהמם, מדהים. יופי. אז אנחנו מקווים שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש. ביי.